מלחמות עולם נכנסת לריב. אם אתה יודע לעצור שנייה ולשאול את עצמך, מה חשוב לי? מה חשוב לי בריב הזה? האם חשוב לי להיות צודק? או האם חשוב לי מערכת היחסים בינינו? כשאני מתנצל, זה לא אומר שאני טועה ואתה צודק. זה אומר שמערכת היחסים יותר חשובה לי מלהיות צודק. ומערכת יחסים, כשמה כן היא ברבים, יחסים. זה היום ומחר ומחרתיים וכו'. ואם אני אתנצל היום, למרות שאני לא טועה, יעבור יום ויעבור יומיים, הצד השני יירגע, הוא יבין שהוא לא היה בסדר, וזה יחזור מהכיוון ההפוך.